זוהר דף היומי שיעור למתחילים. היום אנחנו מתחילים מאמר חדש ונפלא, לומדים היום עמודים למד ג' למד ד'. אנחנו מתחילים בעמוד למד ב' את מאמר האותיות. מאמר האותיות נקרא מאמר אותיות דרב המנון הסבא, שזה מאמר נפלא שבו מתאר לנו את ביאת האותיות לקדוש ברוך הוא שברא בהם את העולם, וכל עוד ועוד בא לפני הבורא יתברך ואומרת לו בי תברא את העולם. העולם, למדנו שזה גם האני של האדם, שהעולם הוא כנגד נפש האדם. והיות והעולם הוא כנגד נפש האדם, אז אנחנו נלמד מהמאמר הזה גם איך האדם ראוי שיברא את נפשו. המאמר הזה הוא כהמשך למאמרים שלמדנו עד כה, שמהווים מעין יחידה אחת, למרות שאנחנו לומדים אותם בפרטים, יש לנו גם לראות את התמונה הכוללת. במאמר הראשון, מאמר ראש השנה, למדנו על הקיום של המלכות, שהיא כמו לב האדם, שהיא הדבר העיקרי שנקראת המלכות לקדושה, שנקראת שושנה מלשון ססון. הססון הזו, שהיא השמחה שאדם צריך להגיע אליה, יש לה איזשהו מבנה מיוחד. והמבנה הזה של לב האדם, של האני של האדם, או של הבריאה כולה שנקראת מלכות דאצילות, שנקראת שושנה, יכולה להיות או בקטנות או בגדלות, או בנכוחים בין הקליפות, או במצב הגדלות, שזה מצב של שמחה ואהבה. ולשם אנחנו צריכים לשאוף. כדי להגיע לכך, כדי שאותה מלכות תתעלה ממצב הרגל שלה שהיא בנכוחים למצב של גדלות, היא צריכה לעבור איזשהו תהליך, ולכן למדנו את המאמר הבא, שהוא מאמר מי ברא אלה. שאמר לנו רבי אלעזר שמי ברא אלה, הכוונה מי זה ישות, שברא נתן קומת נשמה לאלה שהם מזון. דיינו לעולם. ברגע שבא וברא את העולם, ברגע שנברא האני של האדם, דיינו הוא התגדל לקומת נשמה כמו בר מצווה, אומר זה לא מספיק. אמנם הוא התגדל. הוא הביא אותו למצב של גדלות מהקטנות שנמצאת בין החוכים, למצב של נשמה. בא רבי שמעון בר יוחאי במאמר הבא, מי ברא אלו דאליהו, ואמר, לא די בגדילה זו, אלא יש גדילה יותר גדולה של מטרת הבריאה, וצריך לגדול גם למדרגת החוכמה. ובזאת למדנו שישנה שתי עליות, גם של יראה וגם של אהבה. יש פה בית שאלות. לא מספיק לשאול מה, צריך לשאול גם מי, ומי ומה, הם נותנים את המים החיים, הם כלל כל השאלות שנותנות קיום של יראה ואהבה. אחר כך למדנו את המאמר, אם עוזיף את לברתה מינה, דיינו גם אותה מלכות, אותו אני, הוא לא יכול להיות רק עומד במקום, אלא הוא עצמו צריך להוליד ולהיות כמעיין המתגבר. כי אם הוא רוצה להיות דומה לעליון, אז גם הוא צריך להיות אחד כזה שיכול להוליד מתוכו הלאה. אז אותו אני של האדם, הוא צריך להיות כזה שמחדש חידושים, שנותן את הצד שלו עצמו לקשר עם הבורא. ואם הוא נותן את הצד שלו עצמו, אז הוא גם צריך להיות כמו הבורא, בלי לבטל לצד הבריאה שלו. לכן, כדי לקיים את זה, אז אותו אני צריך לעלות למקום עליון, שהוא נקרא לאבא ואמא, ולקבל משם את הכלים ואת האורות. ולכן אותה מלכות, אמא הוזיפת לברתה מינה, עולה למעלה ומקבלת, וזה היה המאמר הבא, לקבל מהאימא את הלבושים, שזה משאילה את הלבושים מהעליון, כמו שהגוף משאיל את הלבושים מהתודה. אבל לא מספיק שיש לו את הלבושים ואת הרצונות האמיתיים. הוא מבין אלה הרצונות האמיתיים שהתורה נתנה לי, ואני צריך להתקלל בתורה כדי לראות מה הרצונות האמיתיים, אבל אני גם צריך להרגיש אותם, צריך להגיע לשלמות בהם. לכן צריך לתת לה גם את העלייה ואת השלמות, שזה נקרא קישוטים. שהלימוד תורה נותן לאדם את הקישוטים והעשייה. לימוד תורה, להתעסק בתורה, נותן לאדם את הקישוטים, דהיינו את ההתגדלות הנפשית, כדי שהוא עצמו גם יהיה יכול להוליד ולפרוד ולרוות כמו המצב הקודם, כמו האמא העליונה, כמו המלכות הקדושה. כאשר הוא בא להוליד, הוא צריך לדעת איך הוא צריך לבנות את עצמו. הרי האדם בנוי מחסרונות. ופה באנו למאמר הזה, וזה המאמר הבא. אז ראינו שיש קיום לעני, ראינו שהקיום של עני צריך לגדול, הוא גודל בשני שלבים, ליראה ואהבה. העני הזה של האדם צריך להיות כדוגמת העליון שגדל, מגדלים אותו, משילים לו כלים, דיינו גם הלב צריך לגדול, לא רק המוח,
גם הלב צריך לגדול, ועכשיו צריכים לראות שהלב הזה בנוי מפרטים. והלב הזה שבנוי מפרטים, אני רוצה לראות שהם נקראים אותיות, מאיזה פרטים, מאיזה חסרונות אני בונה אותו. והמאמר הזה של אותיות, הרב אמנון הסבא בא לומר לי, מאיזה חסרונות אני בונה את האני שלי. ונראה שיש בזה סדר מאוד מדויק, איך בונים את האני של האדם. לא מה שמתחשק לי אני עושה, מה שסיפרו לי בפרסומת אני עושה, ככה לא בונים את האני של האדם. יש דרך לבנות את האני של האדם, ולכן המאמר הנפלא הזה בא לא רק להגיד לנו יש דברים כלליים כאלה, של יראה ואהבה. האני שלך, שזה הלב, הוא בנוי מפרטים, בוא תראה איך בונים אותו. ופה אנחנו מתחילים את המאמר, נקרא קודם למעלה, אחר כך נקרא את הפירוש למטה. מאמר אותיות הרב אמנון הסבא. בראשית, רב אמנון הסבא אמר, אשכחן, עטווה בהיפוכה, ב' בקדמיתה ולוותר ב', היינו בראשית, ברא, לוותר א' בקדמיתה ולוותר א', היינו אלוקים את, אלא קדבה, קודשא ברוך הוא למעבד, עד אלמה, כל עטווה נהיו סתימין, וטרן אלפין שנין, עד דלא ברא אלמה, הווה מסתכל, קודשא ברוך הוא וישתה שעה באו, אומר למטה. בראשית, רב אמנון הסבא, בראשית, רב אמנון הסבא אמר, לא שהוא אמר בראשית, אבל בראשית, את זה אמר רב אמנון הסבא. מה הוא אמר? מצאנו במילים, בראשית ברא אלוקים ואת השמיים ואת הארץ, שאם נסתכל באותיות הללו, אז בראשית ברא אלוקים את, יש לנו בהתחלה בית ביתים, ואחר כך בית אלפים. אז הוא שואל פה שתי שאלות, למה הבית בא לפני אלף? ולמה פעמיים ב' ואחר כך פעמיים א', אלה שתי השאלות. אומר, מצאנו במילים בראשית ברא אלוקים את סדר האותיות שבהן. בהפך, שמתחילה כתוב ב' ואחר כך ב', דיינו בראשית ברא. ואחר כך כתוב א' בתחילה, ואחר כך במילה אלוקים ואחר כך א' במילה את. הוא משיב. כאשר רצה הקדוש ברוך הוא לעשות את העולם, מה זה לעשות העולם? את מקום האלם. כל האותיות היו עצתומות, ואלפיים שנה מטרם שנברא העולם, היה הקדוש ברוך הוא מסתכל ומשתעשע באותיות. עד לכאן דברי הזוהר. בעצם מה להסביר? שכאשר בא הקדוש ברוך הוא ורצה לברוא את העולם, שהקדוש ברוך הוא בינה, בא לברוא את העולם שהם נקראים זון. שלמדנו שיש לנו באדם, בראש של האדם, יש לו את הכתר, את החוכמה שהוא המוח הימני, ואת הבינה שהוא המוח השמאלי. המוח השמאלי הוא צד המחלק, המוח הימני הוא צד שנותן את השיתוף, השלמות. ושניהם ביחד, גם צד המחלק וגם הצד השלם, צד המסגרות שנותן צד הבינה וגם הצד שמראה את התמונה הכללית, הם צריכים לבוא לבחינת דעת משותפת שמתפשטת לבחינת גוף. והגוף הזה יש בו לב, והלב הוא מלך הגוף, והוא בנוי מפרטים פרטים. הוא שואל, הוא אומר, מי בינה, הבינה הזאת שהיא משותפת לשניהם, שהיא נבנתה מהבינה והחוכמה ביחד, היא זו שעושה את הגוף, שהגוף נקרא זון. אז יש לנו כתר, חוכמה, בינה וזון. הזון זה מקום האלם, כי הגוף הוא צד האלם. והוא בא לברוא את הגוף שהוא צד האלם, שואל, איך מהראש אני בונה לב? יש לי שכל, אני מבין, איך אני בונה מזה לב? אני רוצה להרגיש שמחה, להרגיש בתכלית, מה אני עושה? איך אני בונה את הלב שלי? הרי הלב שלי בנוי מרצונות, רצונות. הוא בנוי מפרטים, פרטים. בגוף יש לי הרבה רצונות. אני רוצה לאכול ולשתות ולעשות קריירה ולנסוע במכונית יפה ולקנות בגדים יפים ולקבל כבוד ויש לי תאוות. איך אני בונה? באיזה סדר? כל רגע אני רוצה משהו אחר? כל רגע אני בן אדם אחר. הולך לישון, אומר אני אקום בשש. מגיע שש, אני אומר רגע, אולי אני אקום בשבע, אני אתפלל יותר טוב. אני קם בשבע, אני אומר למה לא קמתי בשש? הרי רציתי לקום בשש. ואז אני מתוסכל, אני לא קמתי בשש, אני רוצה להיות שמח, אז למה אני מתוסכל? והרי אמרו לי שצריך להגיע לעבודה, ואני רץ לאוטובוס, והאוטובוס איחר, ואז אני מקלל את הנהג באוטובוס, חס ושלום, וכן הלאה. כל רגע אני בן אדם אחר, מי אני בכלל? מי זה אני של האדם? אומר, יש דרך לבנות את האני. ובניית האני,
של האדם היא מסודרת, והמאמר הזה בא לגלות לנו איך בונים את האדם. אומר לפני שבונים את האדם, תדע לך שכל האותיות נמצאות פה בחוכמה ובינה, שהם נקראים בית אלפי שנים. כי כל הראש זה מבחינת אלפים. יסוד באלפך חוכמה. ובית אלפים הם חוכמה ובינה, שבהם הם נקראים כמו האלוף, דהיינו המקום של השלמות. ומהשלמות הזאת צריכה להתפרט. אומר, פה בהתחלה היו בית אלפים שנה, הסתכל בהם שזה בדעת שמכילה את החוכמה ובינה, ולפי זה ברא את העולם. יש דעת עליון, לפי דעת עליון בונים את החסרונות. אתה רוצה לבנות את החסרונות רק לפי ההרגשה של הגוף, אתה תטעה. אתה חייב להסתכל בבית אלפי שנים, בדעת העליון שנמצאת במוחין, ולפי זה לבנות את הרצונות. מעכשיו לא בונים את הרצונות לפי מה שאני מרגיש בגוף, אלא אני מסתכל בדעת העליון, בית אלפי שנים, ולפי בית אלפי שנים אני בונה את הלב. ואז אני צריך להתחיל לבנות את הלב. מה זה שעשוע? שאומר שהשתעשע, כשמעלים חסרונות למעלה, אז השעשוע האמיתי של האדם הוא בזה שיש לו פרטים. כי הפרטים מגלים לי את האור. כי זה שהאור נמצא למעלה בדעת, זה עדיין לא עושה אותי שמח. השעשוע האמת של המוח, של המוחין, של האדם, שהוא נמצא בתודעה, היא כשזה יכול לרדת לפרטים. כי זה היצירה של האדם. האפשרות שלו ליצור, להיות אמן, זה להביא את הדברים מהדעת ללב. והאפשרות שלו להגיע ללב, להגיע לפרטים שמבטאים את הכלל, הם החיים האמיתיים. זה נקרא יהושע, שמביא את העם ישראל לארץ. לא משה. משה זה הדעת העליון. יהושע זה הלב. יהושע זה כנגד הלבנה. המוח זה כנגד השמש שמשפיע. ולכן ההשפעה הזאת צריכה להיות ללב. בלי הלב אין חיים. הלב זה המרכז של האדם. אבל בתנאי שהוא בנוי על פי הדעת. אז מה למדנו באות הזאת? שבאנו לבנות את הלב שבנוי על חסרונות, והחסרונות האלה צריכים לעבור באיזשהו סדר. ראינו פה שאלה על הסדר, למה ב' לפני א', עוד לא עונה על השאלה הזאת. המאמר בא לבאר לנו בסוף המאמר תשובה על השאלה הזאת. אגב, כך אמרנו, שמה שבאנו לברוא זה את הלב על פי אותיות, על פי חסרונות, והחסרונות צריכים להיות על פי דעת העליון. דיינו, נסתכל בדעת העליון בפרסונות, תורה, ולפי זה ברא את הלב, את החסרונות של האדם. זה תלוי גם בעולם הכללי וגם באני של האדם. גם בלב העולם. אות כף ג' כד בא למברי אלמה. אתו כל אתוון קמי. מסופה הרשאיו. שריעת אות תף למעל ברשע. אמרה ריבון אלמין, ניחא קמך למברי בי אלמה, דענה חותמא דגושפן כדילך, אמת, ואת התקריאת אמת, יאות למלכה למשרי באות אמת, ולמברי בי אלמה, אמר לקודשא בריך הוא, יאות אנט וזכאת, אלא לית אנט כדאי למברי בך אלמה, הואיל ואנט זמינה למעבר ראשים על מצחים, דגוברין מימנין, דקיימו ראיתה מאלף עטף, ובראשים הודילך, ימותון, ועוד דאנט חותמה דמוות, או אלוונט כך, לט אנט כדאי למברי בך, אלמה מיד נפקת. עוד כף ג' כשרצה לברוא את העולם, דענו שרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את רצון האדם או את העולם, באו כל האותיות לפניו מסופן עד ראשן. מה זה אותיות? חסרונות. באו כל החסרונות ואמרו, תברא בי את העולם. בא חיסרון ואומר לאדם, אני החיסרון שאיתו כדאי לבנות את כל אני. למשל, אם יהיה לך קריירה טובה, הכל יסתדר. אם תהיה עשיר, תקיים את הרצון הזה לאושר, כל הרצונות האחרים יתקיימו. אם יהיה לך ילדים, כל הרצונות יהיו בסדר. אם אשתך תהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. כל פעם בא רצון אחר, ואומר, בי תברא את העולם.
התחילה עטף, להיכנס בתחילה. אמרה ריבון העולמים, טוב לפניך לברוא בי את העולם, כי אני חותם את הטבעת שלך, שהיא אמת. באה האמת אומרת, הרי טוב לברוא באמת את העולם. אמת כוללת את הכל, תברא בי את העולם. כלומר, עוד אחרונה שבמילה האמת, נשמע מאוד הגיוני. אם הכל יהיה בנוי על בסיס של אמת, אז הכל יהיה מצוין. אבל מה יקרה אם הכל יהיה בנוי על בסיס של אמת? מישהו יגיד לשון הרע, מיד תשתתק לשונו. מישהו ירים את היד על חברו, מיד תשתתק היד. אתה רק תחשוב משהו לא בסדר על חברך, מיד תמות. אז איך ככה נברא את העולם? אי אפשר יהיה לטעות. אז לא ניתן, זה יותר טוב. אבל אז שום דבר גם לא נוכל לפעול טוב. אז לא נהיה שותפים. הרי לא עשה אותנו רובוטים. הוא ברא אותנו כדי שנהיה שותפים. יוצא עם כך, שאם לא ייתן לנו מקום לטעות, גם לא ייתן לנו מקום להיות שותפים. אז אם רוצה לתת לנו להיות מקום להיות שותפים, חייב לתת לנו גם מקום לטעות. ואם יש לי מקום לטעות, אז אני לא יכול לבנות את הכל על פי האמת. אם כך, צריך להיות מקום ביניים כזה. אז בטף אי אפשר לברוא. היא אומרת למלך, יפה למלך להתחיל באות אמת ולברוא בי את העולם. אמר לה הקדוש ברוך הוא, יפת וישרת, אבל אין את ראויה לברוא בך את העולם. למה? משום שאת עתידה להיות רשומה על מצחותיהם של אנשי האמונה, שקימו את התורה מאלף עטף, וברשימתך ימותו, בגללך גם ימותו. למה? כי את העולם לא צריך לבנות רק לפי איך שאני בראתי את העולם, אני צריך את השיתוף שלך. ומי שיבוא לבנות את העולם רק לפי איך שאני בניתי אותו, בלי שהוא ירצה להיות שותף, ושהוא יעשה מצידו, הוא ימות. אי אפשר לקיים את המטרה לפני התיקון. ועוד, שאת חותם המוות. דיינו, נכון שאת חותם אמת, אבל גם מוות כותבים עם תף. כלומר, שתף היא עוד אחרונה גם במילה מוות. משום שאת כך, אין את ראויה לברוא בך את העולם, מיד יצא. הפירוש על האות תף הוא פירוש נפלא. אבל יחד עם זה, אנחנו לא לומדים אותו היום, נלמד אותו בשיעור הבא את הפירוש. דיברתי ממנו קצת, נרחיב בו בשיעור הבא. אבל בעל הסולם, גם למתחילים כדאי לקרוא את זה בפנים, כי אלה באמת דברים נפלאים, ואין לנו את אפשרות להעריך פה את הכל. אני אגיד את ראשי הדברים, שמבאר לנו פה בעל הסולם בהקדמה נפלאה, שממש חובה לכל אדם ללמוד אותה. ואומר לנו כך, שכאשר בא לברוא את העולם, באו כל האותיות. התחילו בתף שהיא הסוף של כל האותיות וסיימו ברש. למה? כי החסרונות, דרך של קיום החסרונות שבא קודם כל החיסרון, זה נקרא מן, שבא מלמטה החסרונות. החסרון בא מלמטה. ולכן התחילו מהאותף שזה האות האחרונה, ולא מאלף שזה כמו האור שבא מההתחלה. כי יש שני סדרים. סדר שבא ממעלה למטה, שזה מהאור שהאור קודם לכלי, וסדר שממטה למעלה, כמו שאנחנו ילדים קטנים, קודם החסרונות שלי באים. והשאלה היא זו שמקיימת אותי. החיסרון הוא זה שמקיים אותי. לכן אני צריך לחפש, כשאני רוצה לבנות את עצמי, מה החיסרון שלי. ולא מה האור, מה החיסרון. אז באה לי שאלה, והשאלה שלי היא צריכה להוות מרכז בנפשי. וככה אני בונה את עצמי. לכן באו השאלות מלמטה. עכשיו כשאני רוצה לבנות את עצמי על שאלה, על חיסרון, איזה חיסרון יש לי שאותו אני רוצה למלא? אז אומר שיש בעולם, יש במציאות של האדם שכלול וקיום. השכלול שלנו הוא מה שמענה אותנו, אבל יש לנו דבר שחייב להיות כמו קופסה שחורה. קופסה שחורה שאף אחד לא נוגע בה, היא בנויה בצורה של מם. כמו מנדל למרבה המשרה, כמו רחם. אף אחד לא נוגע בה. מה שיש בפנים, קבוע. מקבל אור מלמעלה, אור קבוע, אור תדיר דלא פסיק. אור שנמשך תמיד למדרגה.
שזה נקרא קיום. שמקיים את האדם בצורה קבועה, מקיים את העולם בצורה קבועה. כמו, למשל, שיש גשם ויש אדמה שמצמיחה ויש עצים ועושה תהליך של הטמעה, פוטוסינתזה, שכל מה שאנחנו פולטים כ-CO2 הופך להיות שוב לחמצן שאנחנו יכולים לנשום. ויש את מערכת הכוכבים שנעים במסילותיהם. ואם השמש הייתה זזה כמה מעלות מיד, כל העולם היה נסרע, והכל מסודר כל כך יפה. כל גוף האדם מסודר בצורה כל כך נפלאה. שכל המדע רק מתחכה על הטבע ורואה לפי הטבע איך לייצר כל מיני דברים. זה הקופסה השחורה שפועלת ממילא. מצד שני, יש לנו גם כל מיני דברים שאנחנו בונים על הקיום הזה, בכל מיני צבעים, בכל מיני צורות, ובהם אנחנו שמחים או לא שמחים, או עצובים או לא עצובים, וכל המקומות האלה מלמעלה לא יכולים להיכנס פנימה, אבל הם נמצאים למעלה, וכל הקיום שלנו למעלה, כל המקום הזה, הוא המקום של או העושר, או אנדרלמוסיה. באים החילונים ואומרים, אתם אומרים שיש השגחה? תסתכלו מה קורה בעולם. אנחנו הדתיים אומרים להם, אתם אומרים שאין השגחה? תראו מה קורה בקופסה. אומרים, קופסה, קופסה, אבל תראה מה קורה בעולם. יש שואה, אנשים מתים, אנשים בביאפרה רעבים, מתנפחים מרוב אוויר. אתה מדבר איתי על כך שהבורא משגיח? אומר, תסתכל, איך הכוכבים נעים במסילותיהם. איך יש כאלה מערכות אדירות שאנחנו לא מסוגלים להתחיל להבין אותן. ואתה אומר שאין השגחה? אז שנינו אומרים נכון. גם החילונים אומרים נכון, וגם אנחנו אומרים נכון. רק צריכים למקד את הדברים. אנחנו מדברים על הקיום, הם מדברים על השכלול. אנחנו אומרים להם, אנחנו מסכימים איתכם. בשכלול יש מקום לנברא. השכלול שייך לנברא, הוא לא שייך לבורא. הבורא נתן לנו את הקיום. השכלול הזה שייך לנברא. המצב הקאוטי של האדם הוא במקום השכלול. ולכן צריכים להבין שככה בנוי גם האדם. יש לו מצב קבוע, ויש לו מצב שנתון לו. במצב שנתון לך, שם עיקר החינוך, עיקר הגדילה, עיקר הקיום, וכן הלאה. עיקר לא הקיום, עיקר הגדילה שלך. אם כך, אחרי שהבנו את הרעיון הזה, אנחנו צריכים להבדיל איך עובדים את הבורא יתברך, איך אני בונה את האני שלי. אז אומר, אתה צריך לבנות את האני שלך קודם כל על הבסיס הזה. קודם כל בסיס של קיום. קודם כל קיום. ואנחנו מחפשים עוד שיש בקיום. יש גם שכלול, אבל בשכלול יש גם דברים לא טובים. אם אני אבנה את העולם שלי רק על הרצון שלי, למשל הקריירה, זה שכלול, אני לא חייב קריירה. אז אני גם ייפגם, כי בקריירה יש גם דברים לא טובים. כסף יכול להיות דבר נפלא, אבל יכול להיות גם דבר הרסני. אל תבנה את החיים שלך רק על הרצון לכסף. שליטה, דבר נפלא, אתה יכול להנהיג על ידי שליטה, אבל היא גם דבר רע מאוד, כי אתה עלול להיות אדם אכזרי. וכן הלאה, הרבה דברים שאנחנו רואים אותם כדברים נעלים, שיכולים לתת לנו תענוג נפלא, הם גם יכולים לתת לנו דברים לא טובים. אם כך אומר, אתה חייב לחפש בכל החסרונות שהם נקראים אותיות, שהם חסרונות, אתה צריך לחפש בחסרונות הללו. חיסרון שנותן את הקביעות, שבו אתה רוצה לברוא את העולם. ובעצם כל המאמר אותיות בא לחפש איזה רצון, עם איזה אות אני יכול לבנות את הקיום, ואחר כך אני אבנה על זה את השכלול. כל האותיות שבאות, מתף עד ג' כולל א', שבסוף הוא קורא לה לבד, כל אלו אי אפשר לברוא בהם את העולם. במי כן אפשר לברוא את העולם? דווקא בבית. בית שייכת לקיום.
למה ב' נלמד בהמשך. אבל היא נקראת ברכה. על ידי הברכה בונים את העולם. וכל שאר האותיות שבאות אומר להם, יש כנגדכם גם אנדרלמוסיה. יכול להיות גם עושר. כל אחד בא מציגה את צד העושר שלה, והבורא אומר לה, רגע, אבל יש בך גם אנדרלמוסיה כזאת. יש בך מצב כאוטי לגמרי. אי אפשר לברוא בך את העולם. עד שהאות ב' אומר, בך אין מצב כאוטי. את שייכת לקיום. עכשיו אנחנו כבני אדם צריכים למצוא מה העני הזה, בתוך העני שלנו, שיכול לבנות לנו את הלב במצב של קיום, שעל הבסיס הזה נבנה לנו את כל העולם מסביב, בלי לפגום בנקודה הזאת. ואם כך נלמד לבנות את עצמנו מהמאמר הזה, אז אנחנו נזכה לזכייה גדולה, ובזאת אנחנו שמים את השור הזה, מהשור הבא נתחיל לעבור לאותיות, נלמד אגב כך איזה סוגי רצונות יש לנו, איך כל רצון בנוי, ולמה, מה הצד החיובי שבו, מה הצד השלילי שבו, עד שבסוף נגיע לאות ב' שהיא מצב הקיום, ואחרי הלאות א' נבין למה גם לא נברא בה העולם, כי היא לכאורה אות הראשונה, ואגב כך נלמד הרבה מאוד על נפש האדם. עד כאן היום, תודה רבה.